שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו היום בכנסת. שלום יניר קוזין. שלום נדב אלימלך. טוב, אז היום אנחנו למעשה עם נושאים ועוד שבוע, צריך לומר פרלמנטרי חדש שנפתח. יום שני. כן, שבוע שני של כנס הקיץ. נהיה כאן עם דיון ועדת חוץ וביטחון על היחסים הכלכליים בין ישראל לרשות הפלסטינאית, יממה לאחר פתיחת מעבר ארז לפועלים הפלסטינאים. וגם נהיה עם הפנים להילולה במירון לקראת ביקור שר הדתות היוצא מתן כהנה במתחם הקבר רשב"י היום. צריך לומר יניר שהוא כבר לא שר. כן. בשעה שאנחנו מדברים, אתמול בערב למעשה הוא סיים את הקדנציה שלו כשר, ובכל זאת הוא ממשיך את התפקיד. כן, כי סביר להניח שהוא ימונה מהר מאוד לסגן שר, וכנראה שבהמשך די מהר גם ימונה לשר. טוב, נדבר על זה בהמשך. אנחנו רוצים להתחיל עם ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, שתתכנס היום לדיון חסוי על היחסים הכלכליים בין ישראל לרשות הפלסטינאית, כאמור יממה לאחר פתיחת מעבר ארז לפועלים הפלסטינאים. האם זה מה שיציל את הכלכלה המקורטעת של השכנים שלנו? כנראה שלא. אומרים עכשיו שלום לדוקטור חגי אטקס, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, INSS, שלום לך. בוקר טוב. אנחנו רואים מחלוקת בממשלה על פתיחת המעברים לאותם פועלים, 12,000 במספר, אם אני לא טועה. רואים את שר המשפטים, גדעון סער וחבריו, תוקפים את גנץ, שר ביטחון ואת ראש הממשלה, שהם עושים את זה. בראייה שלך, זה מהלך נכון? יש כאן כמה שיקולים. השיקול מבחינת הכלכלה העזתית, זה עוזר, תומך כ-12,000 משקי בית, אבל בסך הכל מדובר בטיפה בים. יש בעזה כ-230,000 מובטלים, וזה לא ישפיע בצורה דרסטית על רמת האבטלה בתוך עזה. לגבי המשחק בין הכלכלה הזאתית לבין חמאס, אני מניח שמשרד הביטחון יודע מה שהוא עושה, ובמידה האם זה נותן גזר או לא נותן גזר לחמאס בסיטואציה הנוכחית. מהצד של הכלכלה הישראלית צריך לזכור שהעובדים האלה עדיין אינם מוסדרים, והם עובדים בצורה לא חוקית, ואני מקווה שבחודשים הקרובים החלטת הממשלה להסדיר את התעסוקה שלהם ולתת להם היתרי עבודה ולא רק היתרי כניסה, היא תצא לפועל, וככה עובדים אלה יועסקו כחוק ולא במסגרת הכלכלה השחורה. דוקטור אטקס, בוא נדבר רגע מבחינת פרספקטיבה. מתי היה שיא העובדים שמגיעים מרצועת עזה לישראל? מה היה המספר גבוה? ומתי זה התחיל להתכווץ? אתה הולך עכשיו להיסטוריה רחוקה. למעשה, רצועת עזה נפתחה, ישראל נפתחה לתעסוקה מעזה, בשנת 68, החלטה של משה דיין. השיא הגיע ב-86-87, ערב האינטיפאדה הראשונה, והיה שם כ-45,000 עובדים מעזה בישראל, שהם היו כמעט חצי מכוח העבודה הזאתי. מאז, במהלך האינטיפאדה הראשונה, הייתה ירידה מסוימת, צניחה אחרי מלחמת המפרץ, ישראל בנתה גדר כבר ב-91 סביב עזה, הייתה עלייה מסוימת בתקופת אוסלו, ירידה חדה מאוד במהלך האינטיפאדה, בתחילת האינטיפאדה הראשונה, ובאופן מעשי מ-2005, מאז ההתנתקות, עד 2019, לא היו עובדים מעזה בישראל, וב-2019 התחילו לעשות כל מיני, נתנו היתרים לסוחרים או אנשים אחרים, שבפועל כולם ידעו שמדובר בעובדים. עכשיו, דוקטור אטקס, כשזה נוגע ליהודה ושומרון, אנחנו יודעים שיש את המשחק הזה, גם מה שקורה בגדר והפרצות שם שמערכת הביטחון מעלים העין, וגם כשמחליטים להטיל סגר על יהודה ושומרון, יודעים שיש לזה כמובן אדוות אחר כך למהלכים של פעולות טרור כאלה ואחרות. השאלה היא, כשפותחים מול עזה, אז זה נטו כדי לתת איזשהו חמצן לרצועה, או שזה למיטב הבנתך גם נלקח בתוך החלק של נסות ולהרגיע את השטח, והנה היום יום הנגבה, ודווקא היום ישראל פותחת את המעבר, ויכול להיות שזה מראה שכיוונה של ישראל הוא לא להסלמה, נגיד. אני מניח שזה נועד להרגיע את השטח. זה נועד, זה גם איתות לתת איזשהו כוח לרשות הפלסטינית שמחלקת את היתרי העבודה בעזה. למעט זה יש שם מעט מאוד השפעה על מה שקורה בתוך עזה. מצד שני צריך לבחון האם ובאיזה מידה החמאס מצליח לגבות מס מהעובדים האלה שנכנסים מעזה, והאם זה משרת את מדינת ישראל.
אם אנחנו נחזור בהמשך למה שיניר שואל ליהודה ושומרון, אותם מפגעים, אותם מחבלים שעשו את הפיגוע באלעד, למעשה קיבלו טרמפ מישראלים מאחד הנרצחים, כי הם שוהים בלתי חוקיים, כי הם עבדו בעיר אלעד, הם מכירים את האזור. איך אין חשש, או שיש חשש, אבל אנחנו יודעים שהוא זה מתבטא גם במה שקורה מרצועת עזה, גם מאותם 12,000 עובדים, פועלים שמגיעים משם, כדי שדבר כזה לא יקרה. אני מניח שיש חשש. אני מוכרח להודות שאני כלכלן ולא אנליסט של ענייני ביטחון, אתם שואלים כאן שאלה שהיא ביטחונית. אני מניח שיש חשש, אבל בניגוד לשבחים מיהודה ושומרון, עובדים בעזה כולם עוברים הבחנה של גורמי הביטחון הרלוונטיים, ולפחות לפי הניסיון מיהודה ושומרון, לא היו פיגועים על ידי עובדים ביתר, היו רק פיגועים על ידי שבחים. אז במובן מסוים, נותן איזושהי תחושה של יותר ביטחון, בהנחה שההבחנה של גורמי הביטחון לגבי העובדים היא בתוקף, היא בסדר. אני אשאל אותך שאלה לסיום כלכלי, דיברנו על אותם מיסים ועל מה זה עושה לרצועת עזה, שם עם חמאס גובה את המיסים, מה זה עושה לנו כאן בישראל, למשק שלנו, כשאנחנו מכניסים את אותם פועלים? אז 12 או 20 אלף עובדים, כמו שהממשלה אישרה כבר באפריל, זה מספר יחסית קטן של עובדים למשק הישראלי. יש כ-140 אלף עובדים פלסטינים מיהודה ושומרון, אז זה לא תוספת מאוד גדולה. אבל כאשר מסתכלים על כל העובדים הלא ישראלים האלה, והם שיוצרים לחץ על שוק העבודה הנמוך, כמעט רובם עובדים בבניין, חקלאות, תעשייה מסורתית, זה עלול ליצור לחץ על שוק העבודה הנמוך, ולדחוף החוצה עובדים, כולל ישראלים, כולל מהמגזר הערבי, עובדים בעלי השכלה נמוכה. אז אנחנו צריכים למצוא כאן את האיזון הנכון בין שיקולי הביטחון לבין שיקולי הכלכלה. בעיה נוספת היא שהתעסוקה של עזה, כפי שציינתי, עדיין לא הוסדרה, והמעסיקים שמעסיקים אותם עושים את זה לא כחוק, וכנראה, אני מאוד מקווה שבקרוב הנושא הזה יוסדר, וההעסקה שלהם תהיה כחוק, במסגרת הכלכלה הלגיטימית של ישראל, ולא אצל מעסיקים שונים ומשונים. דוקטור חגי אטקס, חוקר בכיר במכון למחקר הביטחון לאומי, ה-NSS, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לכם. יניר, אנחנו חוזרים להילולה במירון, היא תיארך ביום רביעי בערב, במתכונת חדשה, החרוכות לקראת האירוע המתוכנן סוערות, האיומים על חייו של פרויקטור ההילולה, צביקי טסלר, במחאות מתוכננות בירושלים, היום על המתכונת המצומצמת של האירוע, כשבינתיים, שנה לאחר האסון, הפצועים מהאירוע טרם זכו לפיצועים. שר הדתות היוצא, כאמור, מתן כהנא צפוי לערוך היום סיור במקום, ועל ההכנות שנשלמות, אנחנו אומרים עכשיו שלום לקובי בורנשטיין, כתב דתות, ערוץ 14, שלום לך. שלום ובוקר טוב גם לכם. מתן כהנא, שהוא אינו שר הדתות, צפוי לבקר היום במירון. למה בעצם? תראה, הסיור הזה של השר כהנא הזה, הוא כבר עשה סיור כזה במירון לפני כשבוע וחצי. אנחנו זוכרים את הסערה שהייתה, נכון, אנחנו זוכרים הרי את הסערה שהייתה בעקבות כך שחבר הכנסת מאיר פרוש התלווה אליו, זה עורר הרבה מאוד בלגן בתוך יהדות התורה, בעיקר מכיוון דגל התורה. הפעם הבא שוב פעם כדי מה שנקרא לנעול ממש את הדברים האחרונים, לוודא באמת שמבחינת כל מה שבאחריות המשרד לשירותי דת, שהמילה באחריות זו מילה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו גם נגיע לזה, כשכל מה שבאחריות המשרד לשירותי דת בעצם נעשה, לסירות זה גם צפויים להתלוות בעצם עיתונאים, ושם הוא ויחד עם הפרויקטור אמורים לזכור את הפעילות שנעשתה ואת ההנחיות החדשות בהילולה, שכמו שהזכרת נדב, תהיה שונה לגמרי מכל מה שהכרנו עד עכשיו. עכשיו, לגבי המילה אחריות זו באמת מילה מאוד מאוד גדולה, כי כמו שזה נראה כרגע, כל אחד מנסה לזרוק את האחריות לכיוון אחר. אתמול למשל, מפקד מחוז צפון שמעון לוי, שרק לפני פחות או יותר שבועיים, שבועיים וחצי, התבטא ואמר שיש לו תחושות מאוד מאוד קשות לגבי ההילולה הקרובה, הוא אמר שיש לו דז'ה וו משנה שעברה, אז גם אתמול זה היה נראה שהוא מנסה קצת לזרוק אחריות לכיוון חברת ההפקה, חברת עזריאלי הפקות, והוא אמר שכל העניין הזה של שעות למשך 4 שעות בער אמור להיחף על ידי חברת ההפקות, המשטרה שאמרת בשביל למנוע קטטות וכל מיני דברים כאלה,
כמה דקות לאחר מכן הוא התבטא שהמשטרה בכל זאת כן תאכוף את זה, רק שאין לה כלים לאכוף את זה. אבל קובי, בעצם, הרי על מה אנחנו מדברים כאן, עם כל הכבוד לשמעון לוי, המצב הוא לא זהה לשנה שעברה, שבה לא הייתה בכלל הגבלה, השר דרעי עוד התגאה בזה שהוא הסיר את כל המגבלות הקורונה, בעצם ההר היה פתוח לגמרי, וקרה מה שקרה, אנחנו כולנו כמובן יודעים את האסון. עכשיו, לכאורה יש מתווה, ישנן תקנות, השאלה היא הגדולה היא באמת, כמו שהתחלת לומר, זה איך אוכפים את הסיפור הזה. אז בעצם מה מתוכנן שם מבחינת קומבינות וכל מיני דברים שהם נגד החוק? מה, הדלקות בצל ההר, התגנבויות עם כרטיסים משומשים, כי הרי כל אחד מקבל כרטיס? מה עם התרחישים? תראה, אנחנו כן יודעים שהמשטרה כבר עצרה אתמול בבוקר לפחות שניים בחשד לזיוף כרטיסים. אנחנו יודעים על גם הרבה מאוד מקרים של ספסרות בכרטיסים, וכאלה שמוכרים את אותו כרטיס מספר פעמים, גם מקרים כאלה כבר ידועים למשטרה ולמשרד לשירותי דת, אבל יש פה עניין אחר לגמרי. תראה, הדלקות שלא כחוק, שלא לפי המתווה לא יהיו, אבל אנחנו כן יודעים על התארגנויות מאוד מאוד גדולות, בעיקר של חסידויות קיצוניות, בעיקר מאזור ירושלים, לבוא ולנסוע לאר שלא במסגרת המתווה המתוכנן, התחבורה הציבורית, מה שיגרום להרבה מאוד כוס והרבה מאוד בלגן. בנוסף, אין באמת דרך לאכוף את ההגבלה של 4 שעות על הכרטיסים. אנחנו כבר יודעים על הרבה מאוד אנשים שמצעירים שהם לא יענו לדרישה לרדת מהאר אחרי 4 שעות, וכאמור, למשטרה אין באמת דרך לאכוף את זה. אי אפשר עכשיו לעבור בין קרוב ל-200,000 איש אחד-אחד ולבקש ממנו, תראה לי את הכרטיס שלך ומה אישת ההגעה שלך. זה לא אפשרי, זה לא מעשי. וגם אם זה היה אפשרי ומעשי, למשטרה אין כלי אכיפה. אי אפשר לקנוס, אי אפשר זה רק להוריד בכוח, וזה מצב שהמשטרה תשתדל ממש להימנע ממנו. קובי, כל הכרטיסים לאירוע למעשה אזלו, אם מישהו שצופה בנו רוצה להגיע, יכול להשיג כרטיסים? סולד אאוט? הכרטיסים אזלו פחות או יותר 3 ימים אחרי שהם יצאו למכירה ביום ראשון שעבר. ביום חמישי עוד נפתחה כמות ממש ממש קטנה של כרטיסים למכירה. בכמה כרטיסים מדובר בסך הכל? קרוב ל-180,000 כרטיסים. וואו. חצי הופעה של מרול 5. כן. ספר לי, מה קורה בשטח? איך הציבור מקבל את זה? איך הציבור מקבל את זה שהשנה יש הגבלות? איך רכשה הציבור? לגבי ההגבלות, כולם מקבלים, כולם מבינים. אנחנו יודעים אפילו, למשל, חסידות תולדות אהרון, שנחשבת לחסידות קצת יותר קיצונית וקצת פחות מאמינה בשלטונות המדינה. למרות זאת, כבר בוועדת החקירה ראינו את נציג החסידות אומר לפני למעלה מחצי שנה, אנחנו נעשה כל מה שידרשו מאיתנו, אנחנו נסכים לכל מתווה, אנחנו מבינים את הצורך בהגבלות באר. כבר לפני כחודש האדמו"ר הודיע שהם לא, שהשנה לראשונה, אחרי מסורת של עשרות שנים, הוא לא יעלה להדליק יפה. את המדורה באר. כנראה שהוא יעלה עם מסוק מעל הציון להתפלל, אבל שוב, זה יהיה בלי חסידים, וזה יהיה לבד, זה גם לא בטוח עדיין שזה יהיה, בכל מקרה הדלקה הוא לא יעשה. בציבור החרדי ברובו כן יש הבנה מאוד מאוד גדולה, שוב ברובו יש הבנה מאוד מאוד גדולה של ההגבלות, יש הרבה מאוד כעס על הדרך שבה זה נעשה, על כך שזה, הרי הכל פה נעשה ממש ברגע האחרון, היו 13 חודשים להתכונן לאירוע הזה, כן. ולמעשה ממש רק בחודשיים האחרונים התחילו להאריך אליו כמו שצריך. יש גם הרבה מאוד כעס על הדרך שבה נמכרו הכרטיסים, כל מיני חסידויות שקיבלו הקצאה מראש של כרטיסים. יש הרבה מאוד כעס על הדרך שבה זה נעשה, אבל יש גם הבנה על הצורך בהגבלות. קובי בורשטיין, כתב דתות, ערוץ 14, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה לכם. רק לתקן, הוא אמר 180,000 כרטיסים, זה פי 3 הופעה של מרון 5, ולא חצי מרון 5. רואים שלא היית בהופעה. נכון, זה נכון מאוד. טוב, יניר, יום שני היום כאמור, יום ראשון פרלמנטרי לשבוע הזה, נאמר לכם שבשעה 2 יש פרלמנט צהריים, עם כל סיעות הבית והצהרות של יושבי ראש המפלגות. הצהרות והצהרות. כן, מה עוד צפוי לנו היום הזה? כן, טוב, יש לנו ככל הנראה גם 40 חתימות, דיון 40 חתימות, שתביא האופוזיציה ותחייב את ראש הממשלה נפתלי בנט לשהות במליאה, אותו ואת ראש האופוזיציה נתניהו, כך שיהיה מעניין, ומה שמזמן לנו כמובן קרב נאומים לאחר מכן בסוף האירוע הזה, אז גם זה קורה היום. כן, וחקיקה. ועוד ועוד, וחקיקה. קואליציה רוצה להביא חקיקה, מגיעים לשר ומתן עם האופוזיציה שתתמוך, ממדים ללימודים שנדחה בשבוע שעבר. משעמם לא יהיה, רם חזרה לעניינים, וזה יהיה מעניין בכל זאת לראות את זה. יניר קוזין, תודה רבה. נדב אלימלך, תודה לך.
כאמור, בשעה 2 פרלמנט צהריים, בשעה 3 חדשות, וב-4 נעביר כאן בשידור ישיר את מליאת הכנסת. שלכם יום נפלא, להתראות.